תודה. תודה כבוד הרב, ערב טוב לכולם. אני שמח לחזור אליכם מדי פעם בביקוריי פה בארץ. אתם יודעים, דיברנו בדרשות האחרונות, דיברנו קצת על ההכנה פה לבחירות, שבוע הבא. העתיד של עם ישראל, עתיד התורה, עתיד הישיבות, עתיד היהדות, יושפע מאוד. אני לא רוצה להגיד יקבע, אבל יושפע מאוד מאוד, או לטוב או חס ושלום לרע, לפי מה שהמסורתיים פה בארץ יעשו. יש גמרא שאומרת, אין בן דוד בא, אלא בדור שכולו זכאי וכולו חייב. וכולם הרי מבינים שאין מציאות כזאת שכל האנשים בעולם יהיו זכאים, זה אף פעם לא היה ואף פעם לא יהיה. ושכולם יהיו רשעים, גם זה לא היה אף פעם ואף פעם לא יהיה. אז ממילא יוצא שבנברי הגמרא זרקו לך פה איזה קוריוז, שאף פעם לא יהיה כזה מצב. יש הרבה דברים שקשה להבין אותם, למשל יש דין, אין בית דין יכול לחלוק על חברו, על קודמו, אלא אם כן גדול ממנו בחוכמה ובמניין. במילים אחרות, אין מציאות כזאת לעולם, כי אף בית דין לא יהיה יותר גדול מחברו במניין, כי אי אפשר יותר ממה שהתורה אמרה, או 71 או 23, אז אי אפשר יותר מזה אף פעם. ואף דור לא יהיה יותר גדול מהדור הקודם, אז אף פעם לא יהיה יותר גדול בחוכמה. במילים אחרות עבדו עלינו. אין מציאות לבטל שום גזרה. אין. אף פעם לא יהיה יותר דיינים, ואף פעם לא יהיה יותר חכמים. מה, היום יש מישהו שיותר חכם מתקופת הרמב״ם? אין כזה דבר. אז זה באמת מעניין. איך יהיה כזה דבר? לא יהיה כזה דבר. אותו דבר פה, מה, יהיה דור שכולו זכאי, דור שכולו חייב? אלא ודאי, לא מדובר פה על כל הדור. חכמים ידעו מה הולך בעולם. ידעו שלעולם לא יהיה מציאות שכולם יהיו צדיקים. אין מה לעשות, אנשים שלהם בחירה, הם בוחרים להיות רשעים. וגם אף פעם לא יהיה מצב שלא יישאר צדיק אחד בסדום. זה גם כן קשה מאוד. אם ככה, על מה הם דיברו? התשובה, שכל אדם ואדם יאולץ לפני ביאת משיח לבחור צד. לא יהיה אמצע יותר. המסורתיים האלה, ה-50-50, כל המרוקאים, התימנים, הפרסים, הסורים, נשקים מזוזה, באים לרבנים שיש בעיות, שמים תהילים בגרביים במשחקי כדורגל, זאת אומרת, יש להם זיקה למסורת. אבל, good evening, אבל, השם ירחם, הם עכשיו צריכים לבחור עם מי הם, עם השם או עם היוונים. הם רוצים להצטרף לצוררי היהדות וצוררי התורה, לשונאי השם, לבגץ, לכל ההמנים למיניהם שמחפשים תשומת לב, לכל החולי נפש שמסתובבים פה עם טלפונים כדי למגר את הדת. הם יצטרכו לבחור, או שאנחנו עם תורת השם, או שאנחנו עם ליצנים פה למיניהם, שונאי הדת, שונאי השם, מה שאנחנו קוראים מתייבנים. לצערנו הרב יש הרבה מתייבנים אכזריים גם, לא סתם מתייבנים. פעם היו מתייבנים בעל כורחם, זקנים, תתייבן אם לא נהרוג אותך. אז מה זה? זה ניסיון לא קל. היום יש מתייבנים ללא שום איום, מרצון, מבורות, משנאת התורה. לכן האמצע, האמצע הסתנן, או שהוא הולך עד הסוף עם השם באש ובמים, או שהוא הולך איתם עם צוררי התורה. זה הכוונה, דור שכולו חייב או שכולו זכאי. האדם לא תהיה לו ברירה, אי אפשר רגל פה רגל שם. הקדוש ברוך הוא ידחק בנו, ואחד הדרכים זה לראות למי אתה מצביע. שרואים שאתה מצביע לכל האנשי השמאל שונאי התורה, מה זה מעיד עליך? מה זה מעיד עליך? אתה בעצמך שונא תורה. לא אכפת לך שיסגרו ישיבות, שיקצצו תקציבים, שיבטלו כל מיני צווי בנייה של בתי כנסת.
שיאסרו עכשיו אירועים במופרט, שכבר התחילו לגזור עלינו גזרות יוון, אי אפשר לעשות הופעה של זמרים חרדיים לקהל חרדי, נשים לחוד, גברים לחוד. עוד מעט חכה, עוד מעט ייכנסו לך פה לבתי כנסיות, מה חשבת? זה כבר השלב הבא. הם יקבלו כוח חס וחלילה, ייכנס לך פה פקח בשבת. סליחה, מי כאן הרב? הרב יוחאי, בואי נה בבקשה, אדוני. בוא, שקט, אנחנו באמצע קריאת התורה. שקט, תגיד, אתה יודע למי. בואי נה לפה, 2,000 שקל דוח. למה? למה אנשים יושבות שם למעלה? הדרת נשים. אתה לא יודע שזה נגד החוק? פעם הבאה שזה יקרה, אנחנו מוציבים לכם צו סגירה, לא של הכולל, של כל הבניין. מה קרה לכם? איפה אתה? אל דבר ככה, שקט, אל תעצבנו אותי, צא, שלום. זה מה שיהיה פה. עוד כמה חודשים, לא עוד כמה שנים. זה התוכנית. אתם רואים כבר מה הם עושים. יש להם את הבית משפט מאחרי, מה אתה יכול לעשות? מי מנהל פה את המדינה? ראש הממשלה? חברי כנסת? כולם בובות. יושבים כאן כמה ערב רב שופטים והם נעלים פה את המדינה. כבר 30 שנה, מאז אותו אחד ברק, המאפיונר, השתלט פה על המדינה, הכל שפיט, לא אכפת לו מה החוקים אומרים, אני אחליט מה יהיה פה, זהו. השתלט פה על המדינה, ומאז המאפיה השמאלנית, הערב רב, שונא השם ושונא התורה, מנהלים פה את הכל. וכולם רועדים מהם. כולם רועדים מהם. מה אתם חושבים? הם מאפיה, מאפיה לכל דבר. זה מה שהולך להיות פה. עכשיו, מי שיחליט לצערנו הרב אם זה מה שיהיה או לא, זה לא אנחנו. אלה שבאים לשיעורי תורה, הם כבר יצביעו למפלגה חרדית. אני סומך על זה. מי שיקבע מה יהיה פה, זה האלה, הרגל פה, רגל שם. אותם מרוקאים שהסבות שלהם היו רבנים, או תימנים, או פרסים, או חלק מהאשכנזים, שההורים שלהם או הסבות היו אוהבי תורה, לומדי תורה. סבא שלי היה חסיד. אני ישבתי עם מושל מדינת ניו יורק, 3 שעות אימות, אחד על אחד, מושל מדינת ניו יורק, האיש הכי חזק בניו יורק סטייט, כל הכסף של המדינה ביד שלו, FBI, מרכבאים, בתי ספר, אוניברסיטאות, מאות מיליארדי דולרים, מדינת ניו יורק זה פי כמה וכמה ממדינת ישראל, כמות הכסף שיש שם, כל הביזנס של העולם זה הכל שם, זה לא 6 מיליון איש, זה 20 מיליון איש ועוד כל העולם בא לשם, זה לא רק תושבי ניו יורק. כל הכסף ביד שלו. אחרי 3 שעות שהוא קם ונכנע ואמר זהו זה. מעולם לא חלמתי שאפשר להוכיח את התורה בצורה מדעית שלא משאירה שום ספק. תמיד חשבתי שזה עניינים של אמונה. אמרתי לו, נו ומה אתה הולך לעשות עם מה שהראיתי לך? אומר לי, אני כבר מקרה אבוד, אני בן 68, עכשיו התברר לי מהשיחה איתך שאשתי גויה, הילדים שלי גויים, הייתי צריך להכיר אותך לפני 30 שנה, אולי עוד אפשר היה להציל משהו. עכשיו אני אבוד כבר. ככה הוא אמר, עכשיו אני כבר אבוד. ואז הוא אמר לי את המשפט מחץ. סבא שלי היה חסיד מסתמר. הונגריה, רומניה, זה העיירה שנקראת סתמר. סבא שלו היה חסיד סתמר והוא נשוי לגויה. הילדים שלו גויים, זה הסיפור של עם ישראל. גם גנץ הזה, הוא בא ממשפחה של דתיים. כן, כל אלה שאתם רואים שונאי התורה, תבדוק בציציות שלהם, 4-5 דורות אחורה, תראה מאיזה משפחות הם באו. זה לא פוליטיקה, אנחנו מדברים יהדות. חוץ מזה, אם לא מוצא חן בעיניך, אתה יכול ללכת. אתה לא חייב, מה זה פוליטיקה? לא, מחילה, זה לא דרך ארץ. זה לא דרך ארץ, מחילה. לא פורצים לדברי דרשן ואומרים לו מה להגיד. לא מוצא חן בעיניך, אל תשמע. מחילה, שמעתי אותך, מספיק. די. אתה לא תחליט מה אני אדבר. אני אדבר ולא מוצא חן בעיניך, תרים את היד ותשאל שאלה. מה אתה פורץ לי לדבריי? עוד שנייה אני קם והולך. נו די, מספיק כבר. מאיר. מספיק. מה זה, שוב?
כל מקום, אנשים בקהל חושבים שמנהלים את הקהל. אתה לא רוצה לשמוע, בבקשה, תלך, מה? לא, לא מכריח אותך. לא באנו לשמוע פוליטיקה. מישהו דיבר פה על פוליטיקה? מדברים כאן על עתיד היהדות, על עתיד התורה, אומר לי פוליטיקה. רבותיי, המדינה פה, היהדות פה בסכנה, מי אכפת לו מפוליטיקה עכשיו? מה זה פה? אנחנו עכשיו רבים על אדמות, איפה יהיה הגבול, ואיפה שזה יהיה זה, ואם הערבים יהיו פה, יהיו שם, זה פוליטיקה. זה כבר ענייני ביטחון. מדברים כאן על עתיד התורה. יש כאן גזרות על התורה, והתורה בסכנה, ואנשים ישנים. וכל אחד מאיתנו צריך למשוך את כל המסורתיים שהוא מכיר, הדוד, הדודה, השכנים, בתחנונים, כי יש הרבה אנשים מתנדנדים, הם בעצמם לא יודעים למי להצביע. סתם, יש להם איזה ג'וק בראש, אחד רוצה שיתירו פה סמים, כמו שהיה זה פייגלין. כמעט 7 מנדטים הוא קיבל, כמעט, לא יודע מה קרה בסוף. אבל יש הרבה אנשים, סטלנים, רוצים שיתירו סמים, שיוכלו ברחוב לעשן. אז על זה יצביעו לו, אבל בינתיים מאיים התורה. זה בא על חשבון התורה, אתה רוצה משהו, והוא רוצה משהו, וזה רוצה הטבות, וזה רוצה רישיונות. אבל בסופו של דבר הם לא מבינים שעל השטות הזאת, התורה כאן תיקבר פה בארץ, מה? עד שבנו כאן, ברוך השם, בהשראתו של חכם עובדיה יוסף, שעשה פה מהפכה פה גדולה מאוד, וגם חכמי האשכנזים למיניהם, הרב אלישיב ועוד כמה גדולים, הכניסו כאן תורה בארץ, כולם הכניסו פה תורה. עכשיו חס וחלילה, זה כמו למלא את הדלי עד הסוף ולבעוט בו. אז מה עשינו בזה? דרך אגב, יש כאן עוד מגמה, ובזה נסיים ואני אתחיל ככה לכיוון אחר לדבר, אבל יש כאן מגמה, צריכים לדעת את זה. זה לא רק מלחמה בתורה, זה מלחמה על קיום העולם. רוצים פה להפוך את כל הילדים לחד מיניים. רוצים מגיל קטן כבר לשטוף להם את הראש שכולם יהיו סוטים. זו המגמה, שכולם כאן יהיו סוטים, משקיעים בזה מיליארדים. כל הזמן שטיפת מוח עם הדגלים שלהם, עם הצבעים שלהם, עם המצעדים שלהם, עם התקציבים שלהם, כל הזמרים שלהם. כאן שטיפת מוח מסיבית, והילד שלך עוד לא התחיל ללכת. כבר מטפטפים לו אבא ואבא בגן ילדים. סדום ועמורה. מי גיל אפס רוצים שתהיה כאן מדינת סדום? מי גיל אפס? זה כבר עוד פעם, זה כבר לא מדברים על דת פה, אני כבר הסברתי כמה פעמים. המלחמה הזאת, אם אנשים התחתנו פה כדרך הטבע או נגד דרך הטבע, זה כבר לא עניין דתי. זה כדרך, אגב, כתוב בתורה שיש על זה עונש מוות. אבל גם אם לא היה כתוב בתורה, זה מלחמה נגד בורא עולם. זה שברא את העולם, ברא זכרים, ברא נקבות, הוא רוצה את יישוב העולם, ליישב את העולם, והם מכריזים על מרד נגד חוקי הטבע ונגד אותו בורא, בלי קשר לדעת. הרי הרבה מהם, אם תשאל אותם, תגיד, אתה מאמין שהבניין הזה נהיה לבד? ודאי שלא. השעון על הקיר נהיה לבד? ודאי שלא. השולחן נהיה לבד? מה פתאום? המכונית נהייתה לבד? מה פתאום? בטח מישהו עשה את זה. הם גם יודעים שמישהו עשה את העולם. אולי הם לא מבינים מי הוא, אבל ודאי שהם יודעים שמישהו עשה את העולם. הם לא עד כדי כך מטומטמים. כי אדם שיגיד שהעולם נהיה לבד, הוא צריך לשפוס בבית משוגעים, זה ברור הרי. אז הם מבינים שמישהו ברא את העולם. רק מה? אין להם שום בעיה לפתוח במרד נגדו. הוא רצה שהעולם יהיה זכרים ונקבות, ואנחנו נחליט אחרת. זהו זה. למה יש להם כזה רצון להרוס את העולם? להרוס את היסודות שלו, שבעוד 2-3 דורות לא יישארו אנשים בעולם. אם הם יצליחו במשימתם, וכל העולם יהיה סוטה, כולם יסטו מן האמת, מה יקרה פה אחרי 3 דורות? אף אחד לא ייוולד. כל הנשים יהיו שם, כל הגברים שם, נגמר הסיפור. לא יביאו ילדים לעולם. כל העולם פה בסכנה, עוד לפני שמדברים על יהדות בכלל. עכשיו, כמובן שהגזרות שלהם עוד מעט יגידו שברית מילה זה נגד החוק, זה רק עניין של זמן. עוד מעט יבואו, יוציאו לך פה צו בכנסת, הרי יהיה להם רוב. הם ישבו בממשלה, הצעת חוק. מה? ברית מילה זה מעשה ברברי, מסכן את התינוקות. חייבים לעשות משהו לשמור עליהם. מה? הצעת חוק. לבטל פה ברית מילה, זה נגד החוק. מה תעשה? מה תעשה? זה יעבור ברוב קולות. נצטרך לחזור לימי רוסיה. אתה רוצה לעשות ברית מילה? לא אולם, לא כלום. תצטרך להתחבא מתחת לאיזה בייסמנט, באיזה מקום בשקט. נא לא להגיד את מקום הברית. כולם באים כמו גנבים.
למה? יבואו לך משטרה, יתפרצו לך באמצע, הכניסו אותך למאסר, 20 שנה ניסיון לרצח. אתם חושבים שאני מדומיין? זה בדיוק על מה שהם חולמים. הם חולמים על זה בדיוק. הם לא מחביאים את זה. הם אומרים לך, אנחנו לא נשקוט עד שלא נבטל כאן לגמרי את הדת. כל דבר של דת נבטל אותו לגמרי. לא יהיה הפרדות, לא יהיה ישיבות, נבטל את הבתי כנסת, נבטל את הברית מילה, זה מה שהם רוצים לעשות. בדיוק כמו היוונים, בדיוק. יטפלו פה לרבנים, יעשו עליהם כל מיני דברים. כבר עכשיו, אתה רואה בעצמך מה קורה פה. אבל הטבלה לנצרות, דמוקרטיה, מתירים. כל מיני עניינים של מחבלים בשטחים, מתירים. מה זה פה? דמוקרטיה. הדמוקרטיה עד שזה מגיע ליהודים. ליהודים שומרי מצוות, להם אין זכויות, להם אין זכות לנשום. שלא לדבר על זה שבלי החרדים מי יקבור אותם? מי יאסוף את החלקי גופות שלהם בפיגועים? מי יחתן אותם? מי יטפל בהם בכל מיני בית לוינשטיין, כל מיני מקומות, כל מיני יד שרה ויד זה וכיסאות גלגלים? את זה הם לא חושבים. כולם זה מתנדבים חרדים, מה זה כל המקומות האלה? כולם, מה זה חברת קדישה? בן אדם עכשיו תהיה לו לוויה, מי? יש איזה אחד שמוכן לבוא בשתיים בלילה, לחפור קבר, לסדר, לוויה לבוקר, לטפל בדברים האלה? יש חילוני אחד שמוכן לשטוף גופות, לעשות טהרה לגופות? הם יבטלו גם את זה, לא צריך טהרה, תזרוק אותו לבור. זה מה שיהיה רבותיי, אתם לא מבינים, עת צרה היא ליעקב, אבל צרה כזאת לא היה מתקופת היוונים. והכאב הגדול שזה מביתנו מכריזים מלחמה על הקדוש ברוך הוא. זה כבר לא יוונים, זה כבר לא אחרים. הגיע מצב שאחמד טיב מישוני ישראל, הוא כבר מבין שדברים פה, בתוך היהודים, הוא כבר מבין משהו פה לא מובן. עוד מעט גם יבואו אלינו, יגידו גם אתם בכפרים אסור לכם לעשות הפרדה. תירגע אחמד, אליכם לא יבואו. ממכם רועדים, לא יתעסקו איתכם, זה רק החרדים, זה שק של חבטות. טוב, אנחנו לפני פרשת כי תצא, יש כאן דבר מאוד מעניין בתורה, אז לא מוצאים את זה בדרך כלל. התורה מדברת על אדם שיש לו תאווה, תאווה קשה אמנם, הוא לא יכול לעמוד בה. אז התורה נכנעת לתאווה של האדם, כי תצא למלחמה על אויביך. אתה עכשיו במלחמה, ונתנו השם אלוקיך, מלחמת רשות מדובר. מלחמת חובה, פיקוח נפש, אנחנו בסכנה מהגויים, מילא. עכשיו רוצים להרחיב את הגבול, אין לנו מספיק מקום, קוראים להם לשלום, הם סרבים, לא רוצים, יוצאים למלחמה, אוקיי, מלחמת רשות. עכשיו, השם נותן אותם בידינו, ושבית השוויו. שמים עכשיו מאות נשים בכלא. מה היה הכלא בזמנם? לא היה סורגים כמו היום. היו סימבור באדמה, עמוק, ומורידים אותם פנימה. זהו, אין איך לטפס, יש שומרים מסביב, נמצאים בתוך הבור. עכשיו, אחד עובר, רואה שם איזה גויה יפה, אומר, האיש שם מוצאת חן בעיניי. יפה תואר, וחשקת בה, יש לו תשוקה. מה עושה? ולקחת לך לאישה. התורה כמובן מדברת בראשי פרקים פה. אתה רוצה עכשיו להתחתן איתה, גמרת בדעתה, כמובן, אתה צריך לגייר אותה וכו', טוב. והוותה אל תוך ביתך, עכשיו התורה מגלה לנו מה זה נקרא אישה יפה בעיני השם, ומה זה נקרא אישה מכוערת בעיני השם. בואו נראה אם זה הולך מתאים היום למודה. התורה אומרת, אני רוצה שלפני שאתה מתחיל להתעסק איתה, תעשה את כל מה שאפשר לחייר אותה. אחרי שהיא תתחייר, אולי היצר הרע שלך ירד, ותוכל להינצל מהצרה הזאת שאתה עומד ליפול אליה. למה? אם האישה תתחייר, היא תתחה אותך. אם היא תתחה אותך, אז ממילא ירד לך כל התאווה. כי מה זה כל התאווה? זה בדרך כלל דמיונות הכל. אם פתאום יתפוצץ לך הדמיון, תברח. אז עכשיו התורה אומרת, קודם כל שתגלח את ראשה. מפה רואים שאישה עם קרחת זה לא מה שנחשב יפה, כן? ועשתה את ציפורניה, היא עכשיו מעריכה ציפורניים כמו מכשפה,
היא לא צריכה להדביק, מחכים חודש, יגדל לה ציפורניים, זה נראה מגעיל מאוד. היום זה הפוך, היום משלמים כסף לעשות ציפורניים ארוכים. משלמים כסף היום. והסירה את סמלת שוויה מעליה, וישבה בביתך ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים. אישה שבוכה זה מכחיש את יופיה. כמו לאה ועיני להר הקוד, מרוב שהיא בכתה שהיא הייתה צריכה ליפול בידו של עשיו, מרוב שהיא בכתה, אז העיניים שלה כבר היו ככה מקומטות כאלו, מרוב הבכי. זה מכחיש את היופי, כן? אז היא בוכה חודש ימים. למה היא בוכה את אביה ואמא? מה הבעיה? הם עכשיו, היא לא תראה אותם יותר. הם במדינה שלהם, לקחו אותה מהכלא, הביאו אותה עכשיו לבית של היהודי. היא כבר לא תראה את ההורים שלה יותר. אחר כך תבוא אליה, ובעלתה, והייתה לך לאישה. ואם אתה לא רוצה אותה, נגיד שאחרי שהיית, הייתה ירדה לך את האהבה וכו', שילחת אותה, רק אל תהפוך אותה לשפחת זנות. אסור למכור אותה בכסף, לא תתעמר בה, תחת אשר היא ניתה, טוב. אחר כך התורה מדברת על כי תהיינה לאיש שתי נשים. אחת אהובה, אחת צנועה, הכוונה לא שהשנייה צנועה, ביחס לאהובה היא פחות אהובה, כמו שכתוב ביעקב ורחל, ויהאב גם, ככה כתוב. מה זה גם? המשמע הוא אוהב את שניהם, אבל את רחל הוא אוהב הרבה יותר. ומה כתוב אחרי זה? ויהר השם כי שנואה לאה, ויפתח את רחמה. זאת אומרת, מצד אחד התורה אומרת שיעקב אוהב את שניהם, זה עובדה, כי זה פסוק מפורש. אבל כיוון שהוא אוהב את רחל הרבה יותר, אז ממילא רואים שאצל לאה זה נחשב כביכול שנואה ביחס לאהבה שלו אל רחל. לא שהוא שונא את רחל. אם לא הייתה רחל בתמונה, כמו שאחר כך היא נפטרה, הוא המשיך להיות עם לאה, הוא לא גירש את לאה. הוא היה לו טוב עם לאה. אוקיי. אז באמת, התורה מדברת אחר כך על אם יהיה לך מהאישה פחות שהאהובה בן בכור, שלא תדחף אותו להיות אחר כך, טוב. ומיד אחר כך, הנושא השלישי, וכולם קשורים זה בזה, מה התורה אומרת? מה התורה אומרת? כי יהיה לאיש בן סורר ומורה, איננו שומע בכל אביו ובכל אמו. יש כאן כמה בעיות. התורה אומרת, נצא לך בן פושטק, כל היום אוכל סטייקים, כל היום שותה אלכוהול, מרביץ ינות. עכשיו מה אתה צריך לעשות? דבר שהוא לא נתפס בשכל. אתה צריך לעשות כל מה שאתה יכול להחזיר אותו בתשובה, אבל אין על מה לדבר. הוא בן 13 הילד, מרמיץ לאוטוטו. לא ישמע אליהם. ותפסו בו אבי ואמו והוציאו אותו זקני עירו. באים לבית דין, אל שער מקומו, ואמרו אל זקני עירו, בננו זה סורר ומורה, איננו שומע בקולנו זולל וסובה. מה קורה? הורגמו כל אנשי עירו באבנים ומת, וביערת הרע מקרבך, וכל בני ישראל ישמעו ויראו. אתם שמעתם עכשיו את כל מה שקראתי לכם. תגידו, מה הסיכויים שאבא ואמא, שיש להם בן שהוא לא רוצה להיות דתי, בא לך קצת לפני בר מצווה, אל תקנה לי תפילין, לא רוצה להיות דתי, אני לא אוהב את הדת, עזבו אותי. לא רוצה ללכת לבית ספר, תשלחו אותי לבית ספר השפן קיבל נזלת, כן לציפור, זה מה שמעניין אותי, רוצה להיות כדורגלן, רוצה לאכול סטייקים, רוצה לשתות ינות, לא מעניין אותי הדרך שלכם. עם כל הצער והכאב של ההורים, מה הסיכויים שהם עכשיו יקראו לבית דין, בהנחה והיה הסנהדרין, שמוצאים להורג, ואומרים להם בואו בואו קחו אותו, פוצצו אותו באבנים שימות. יש סיכוי כזה דבר? מי יכול להסגיר את הבן שלו להם שיוציא אותו להורג? קודם כל, כל העם ישנה אותך, כי אנשים פועלים מהרגש, לא מהשכל. אתה הלשנת למשטרה, לילד שלך, בגללך הוא מת? הוציא אותו להורג? לא רוצים איתך שום דין. אל תתקרב אלינו, אתה בן אדם רך, זר, את הבן שלך לא ריחמת, אף אחד לא ידבר איתך. אפילו אם באמת אתה כזה צדיק, שאכפת לך מהאמת מעל הרגש, יש לך פה הרבה מה להפסיד, מי ידבר איתך? מי יגיד לך שלום ברחוב? כל העולם מתפרסם,
שבגללך הרגו את הילד שלך בבר מצווה שלו. מי ידבר איתך בכלל? יש סיכוי כזה דבר? שיקרה כזה דבר? זה עניין אחד. שאלה שנייה, מה קרה לתורה פתאום אחרי שהיא כל כך כל כך מזהירה מגילויי עריות, מעבירות מין? המדור השישי בגיהנום זה עבירות מין. כמעט הכי חמור שיש. המדור השביעי זה על חילול השם, חילול שבת והוצאת זרע לבטלה לכתחילה. ככה כתוב בראשית חוכמה במסכת גיהנום. ומי שנכנס לשם אינו יוצא משם לעולם. זה נקרא תחתית הארץ. כל הזוהמה של כל הנשמות שהתלבנו בשישה מדורים העליונים יורדת למדור התחתון שנקרא תחתית הארץ, ומי שכבר נכנס לשם אבוד. ככה כתוב. אז חוץ מחילול השם וחילול שבת במזיד והוצאת זרע לבטלה במזיד, לא מדובר עכשיו שאדם נכשל פה ושם ברגע של חולשה ומיד הוא התחרט וזה, זה לא מדובר, בשיטה, כוונה בשיטה, כל החיים בלי חשבון, גם מחלל שבת בשיטה, יודע שזה אסור, צוחק, הרבנים אומרים לו זה סקילה, זה קראת, עזבו אותי עם השטויות שלכם, מתעלם, על כזה בן אדם מדובר. ואחד שעושה חילול השם, חילול השם, כל מקום שהוא הולך, אלה נופלים במדור השביעי. והמדור הכמעט הכי חמור, שזה המדור השישי, זה כל העבירות מין. וגם הגויה, לא צריך לספר לכם מה כתוב, קשורה בו ככלב. בעולם הבא זה בושה נוראית. הרי העולם הבא, העונש הכי גדול זה הבושה. הכי גדול, בושה נוראית. עכשיו שמגיע לשמיים, קשורה בו ככלב, כתוב אצל יוסף, לא רצה לשכב אצלה בעולם הזה, כדי שלא תהיה קשורה בו בעולם הבא. יש פה עשרות אלפים של ישראלים, עשרות אלפים, שהתחתנו עם נשים מחבר העמים, ממדינות רוסיה וסביבותיה, שהן גויות גמורות, וחלקן ממש מזרע עמלק. והולידו כאן ילדים, שניים, שלושה, ארבעה, כל משפחה, והישראלי הזה חי בדמיונות, שאשתו יהודיה והילדים שלו יהודים, ובכלל הם גויים גמורים, וחלק מהם עמלקים. דם המלכי יש בהם, זה לא פשוט רבותיי. אני היה לי ממש הוכחה מול העיניים, ידעתי את זה גם קודם, אבל ממש הראו לי את זה מול העיניים. כמה פעמים שלחו לי לפה אימיילים, שלחו לי מפה אימיילים, רוסיות שבאו לכאן, התוודו בפניי שהם גויות ואף אחד לא יודע. ויש להם כמה ילדים, מה לעשות? איך להגיד לבעל, שהיא באמת לא יהודיה וכל הילדים שלו גויים. הוא לא יודע, הוא חי בדמיונות. הוא חילוני. לא כולם תפסו. לא ידעו הרבנות על כולם. חלק הערימו, חלק שיקרו, חלק בעצמם לא ידעו, לא ידעו מה לעשות איתם. בעיה רצינית. והיינו בסמינר ובא איזה אחד שכבר חזר בתשובה מהדיסקים. התחלנו לדבר, סיפרתי לו שאריק שרון היה גוי, שאמא שלו הייתה רוסיה, מרוסיה, גויה, ורה. עשתה סתם גיור רפורמי, והיא אף פעם לא שמרה מצוות. ושהרב גורן היה הרב של צהל, היה מתחנן אליו לגייר אותו, והוא היה עושה צחוק, אני יותר יהודי ממך אני, מה אתה אומר לי להתגייר? וככה הוא מת כגוי, ראש ממשלת ישראל, לוחם אחד הלוחמים העטורי כבוד, וגם השני, רפול, גם כן גוי. שני הלוחמים הכי חזקים פה, שלושה לוחמים חזקים מאוד היו במדינה הזאת, שכל אחד מהם נחשב גיבור מלחמה. שרון? לא משה דיין. שרון, רפול ואביגדור קהלני. שני גויים ותימני. אביגדור קהלני מגיע לו הרבה הרבה צלשים על מה שהוא עשה, בזמן שהמצרים היו אוטוטו שוחטים את כולנו, היה מזיז שלושה טנקים, ימינה, שמאלה, תימנים אנשים חריפים, עבד על הערבים, תזיזו את הטנק 100 מטר ימינה, תראו פגז. מהר, תיסע 200 מטר שמאלה, תראה עוד פגז. אלה חשבו, יש אוגדה של טנקים. ככה הוא עיכב אותם. פעם קראתי מאמר על הקרב שהוא השתמש בו, השתתף בו. הוא היה גיבור מלחמה. בסדר, זה יהודי. השניים האחרים מסרו את נפשם פה בארץ, להילחם, סיכנו את חייהם עשרות פעמים, בכלל לא יהודים. זה המציאות של עם ישראל פה. עכשיו אני מספר לאבא של הבחור הזה בסמינר את הסיפור של ראש הממשלה שרון. פתאום הוא אומר לי,
וואלה, מה אתה אומר? אני גם כן הבאתי גויה מרוסיה והלכתי לזה אחד, נתן לי מכתב שיהודיה. אז אני אומר לו, מה זאת אומרת? היא לא שמרה מצוות? התחיל לצחוק לי בפנים, איזה שמרה? היא לא יכולה לשמוע על דת. אז אני מסתכל על הצדיק הזה, אני אומר לו, הבנת מה קרה פה? עכשיו התברר שאתה גוי, עם הציצית שלך והכיפה וגידלת זקן, אתה שומר שבת כבר. הרגע התברר לנו משמיים, השם שם לי מילים בפה, פתאום לדבר על שרון, מה זה שייך עכשיו בארוחת בוקר יום שישי? הרגע התברר שאתה גוי, אבל אל תדאג, כיוון שאתה כבר שומר מצוות, אני אשלח אותך לגיור. יגיירו אותך, כי אתה כבר שומר מצוות, אין בעיה. ואז הוא נתן לי את הפצצה, אומר לי, בסדר, אני אלך לגיור, אבל מה עם אחותי? נשואה לישראלי ויש לה שלושה ילדים, ואין שום סיכוי שהיא תהיה דתייה. זה הסיפור של עם ישראל. זה עשו כאן, הביאו לכאן המון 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 גויים, לא אכפת להם, תחתן איתם, הילדים שלך היו גויים, הם לא מאמינים בכלל ביהודי, גוי, בנשמות, בעולם הבא, בכלום. אם למשל, אנשי השמאל פה בממשלה, פעם אחת בחיים שלהם היו באים לסמינר או שקוראים את הספר שלי, פעם אחת, והיה רואה את כל ההוכחות, הוא היה מבין שהתורה היא מן השמיים. ומה כתוב בתורה? שיהודים וגויים לא באים ולא הולכים לאותו עולם. כתוב מפורש. בלעם אמר את זה, בלעם, הנביא של הגויים. תמות נפשי מות ישרים, ותהי אחריתי כמוהו. אני רוצה למות מות ישרים, כמו שהיהודים מתים. מה זה כמו שהיהודים מתים? גויים ויהודים מתים אותו דבר. מה זה משנה? זה מת בתאונה, זה מת ממחלה, זה מת מזקנה. יש הבדל? מה, היהודים מתים באיזה צורה מסוימת? יש להם איזה מחלה ייחודית? לא. מה, שהגוי יש לו, יש ליהודי, אותו דבר. אבל זה פסוק בתורה. תמות נפשי, מות ישרים. ותהי אחריתי כמוהו. הסוף שלי, אני רוצה שהסוף שלי יהיה כמו הסוף של היהודים. איפה שהיהודים הולכים, שם אני גם כן רוצה ללכת. רק הוא לא רצה לחיות כיהודי. ולכן הוא גמר איפה? בגיהנום קטלני ביותר. דנים אותו בשכבת זרע רותחת, כמו שהגמרא אומרת. אונקולוס העלה אותו באוב. עשה סיאנס, הביא שלושה רשעים. הביא את בלעם, הביא את טיטוס, הדוד שלו, והביא את יושקה. שני גויים ויהודי. כמו הסיפור מקודם, שני גויים ויהודי. גם הוא פה עשה אותו דבר. הביא את בלעם, אמר לו, עם ישראל חשובים, מה דענו אותך? בשכבת זרע רותחת, עשה עבירות עם החמור שלו, מילה כנגד מילה. זה עבירות של גויים, זה, אצל גויים זה עונש מוות. משכב עם בהמה. שבע מצוות בני נוח. אז קיבל מה שמגיע לו. ומה קיבל טיטוס? שורפים לו את הגופה יום יום יום, אוספים את האפר, עוד פעם שורפים, עוד פעם. הוא רצה לפזר את האפר שלו בים, מה שביקשת תקבל. יש הרבה כאלה פה. תשרפו את הגופה שלי ותיתנו את זה אוכל לדגים. אתה עוד תצטער הרבה הרבה על האוכל לדגים הזה, טיפש. והנשמה שלך לעולם לא יהיה לה מנוחה, לעולם. הם גוזרים על עצמם, דרך אגב, גם זה מגלגלים משמיים. זה לא סתם. אם אתה נופל ביד של הבן שלך, הפלגמט, שהולך שורף אותך ושם אותך בתוך צנצנת על המדף, היה לי מקרה כזה. באתי לאיזה בית של איזה אמריקאי שמאלני, וכל רגע אומר, "My father", ומצביע על הקיר. ואני מסתכל, מחפש תמונה של אבא שלו. אני לא רואה שום תמונה. הוא אומר כל רגע, "My father". When my father was alive, עושה ככה, מסתכל, עוד פעם. So my father, אני מסתכל עוד פעם, איפה הפעל הזה? אומר לו, תגיד, למה אתה כל רגע אומר, my father, אתה עושה ככה? מה, איפה? אין, אני לא רואה תמונה של אבא שלך. אומר לי, no! מוציא ככה את הצנצנת מהמדף. my father! קיבלתי חלחלה בתוך הגוף, אני רואה את האפר של הגופה שלו. אמרתי לו, מה, שרפת את אבא שלך? הוא אומר, yes. שיש כאלה, למה עושים את זה? לחסוך כסף. לא רוצים לבזבז על קבר. יש כאלה, כל מה שהדת אומרת לעשות, בכוונה עושים הפוך. יש כאן איזה סופר שמאלני, הוא ציווה בצוואה שלו, שלא יגידו עליו קדיש. הוא במו ידיו גזר על עצמו איסורי מוות לנצח נצחים. כי הקדיש היה מקל עליו הרבה.
גם זה משמיים גלגלו שהפה שלך יקבור אותך, חביבי. פה התמי הזה שכל הזמן דיבר נגדי, אתה תגיד, אל תקראו על הקדי, זה מה שיהיה. עכשיו הוא הורק את עצמו, איזה מטומטם, תחשבו איזה צער יש לו. אני מטומטם, הגאווה שלי, של מה הייתי צריך לכתוב את זה בצבא, שלא יגידו עליי קדי. דרך אגב, לא שהקדי של הילדים שלו היה עוזר לו משהו. כולם מחללי שבת כופרים, איזה, מה זה עוזר קדיש של כופר בהשם? אחד שכופר בהשם, הקדיש שלו עוזר? מה זה קדיש? באתי לשבח את השם. לפני 10 דקות אמרת אין השם. היה פיצוץ, באנו מקופים. מה עכשיו יעזור, אבא שלך מת, באת, התגדל והתקדש, שמי רבה. אה, רגע, יש פה בעיה, לפני שעה אמרת אין שמי רבה. מה עכשיו אתה בא לשבח את שמי רבה? מה זה, ליצנות? אני באמת מסתפק. זה שהקדיש של אחד כזה לא עוזר, זה פשוט, אין לי בכלל ספק בזה. ההסתפקות שלי אם זה גם מזיק או לא, זו ההסתפקות שלי. השכל הישר שלי אומר שאחד כזה עוד יביא על אבא שלו עוד יותר עונש. שיגידו לו, תראה איזה בן ליצה נשארת בעולם. תראה איזה בן אדם, תראה איך הוא מתלבש, תראה איך הוא מדבר, תראה איך כל הגוף שלו קעקועים וקשקושים וקוקו ועגילים. תסתכל עליו, תסתכל עליו, איך הוא חי עם הגויה שלו, תראה את הטרפות שהוא אוכל. מזל שהוא עוד אוהב אותך, אז הוא בא לבית כנסת, מנסה להגיד קדיש. אבל תראה מה השארת בעולם, הרי זה כתוב בגמרא. מה שאדם ישאיר פה, זה מה שיעזור לו, ברא מזכה אב. אבל אם יש לך כזה בן, אני אספר לכם סיפור. יש איזה אחד אמריקאי שחור, לא יהודי. בא אליי כמה פעמים, מבקש ממני עזרה בגיור. אמרתי לו, טוב, בוא נראה אותך, תתחיל לבוא ימי שלישי לשיעורים בברוקלין. לאט לאט ניטה על קנקנו. הוא בא כמה פעמים, פעם כן, פעם לא, פעמיים כן, פעם לא, פעם כן, פעמיים לא, בא און אנד אוף. היום אני מקבל וידאו שנהיה עכשיו להיט בניו יורק. מה אני מקבל? וידאו, מישהו הומוסקסואל עם כיפה ורודה ובגדים של ליצן, כיפה על הראש, כיפה ורודה על הראש. ככה הולך ככה במנהטן, ופתאום מי בא אליו? אני מסתכל בתמונה, את מי אני רואה? את השחור הגוי הזה שבא לשיעורים. הוא שמע ממני כמה דרשות על המשכבי תועבה וכל המצעדי תועבה. הוא טעון עכשיו. הייתם צריכים לראות איזה סרט זה עכשיו רץ בכל ארצות הברית. הוא צועק עליו, תסתלק מפה מנובל, תתבייש לך, תוריד את הכיפה מהראש, חילול השם, תתחיל לצרוח, זה לא יהדות. זה לא יהדות. אתה הורס את השם של הקדוש ברוך הוא בעולם. והנבל ההוא עושה צחוק. אתה לא תגיד לי אם נשים כיפה או לא. מזל שלא הרג אותו. עוד היו באים אליי בהסתה לרצח. הבגץ היום סדרים כבר, תופרים לי איזה תיק. נבלתי, אמרתי וואו. עכשיו אחד כזה, צריך לגייר אותו או לא? עוד לפני שנהיה יהודי הוא כבר פנחס. תאר לך שיהיה יהודי מה יהיה. אולי נשלח אותו לבגץ. אבל תראה מה זה, גוי כואב לו הלב לראות יהודי ככה מסתובב ברחוב. כואב לו, אנחנו יש לנו אומץ ככה לצעוק. צילם אותו. הגיי צילם אותו, איך זה הגיע עכשיו? אני מצלמים, כל אחד ישר שולף טלפון. עכשיו, הוא יודע שמצלמים אותו, ועומדות שם גויות עמומות ברחוב במנהטן, כולם מסתכלים עמומים, לא מבינים מה הולך פה, מי פה היהודי, מי פה הגוי. הם לא מבינים, זה עולם הפוך. עולם הפוך. הגוי מטיף מוסר לתמי הזה. דברים שלא נתפסים בשכל. טוב, נחזור לעניין. איפה מצאנו שהתורה נכנעת ליצר הרע של בן אדם? ראיתם פעם כזה דבר? ראית בתורה, תשמע, אם לא אכלת כמה ימים, ועכשיו באת לאיזשהו מקום ואתה קצת רעב, ויש שם חזיר, במקום לאכול לחם, אנחנו מבינים שקשה לך לא לאכול בשר, ותאכל קצת חזיר, לא נורא, רק הפעם. אין כזה דבר. אם ראית זה משהו יפה ואין לך ואתה עני, כואב לך שלאחרים יש,
בסדר, מתירים לך רק הפעם תיקח. יש כזה דבר? אין כזה דבר. ראיתם פעם שהתורה נכנעה ליצרים של האדם? לא. פה, פלא פלאים. מה התורה אומרת? תיקח אותה, גייר אותה, תהיה איתה. אבל יש לזה מחיר. מה המחיר? יצא לך ממנה ילד שישתה לך את הדם. תתכונן. מה הראיה בהיסטוריה? מי עשה את הטעות הזאת? דוד המלך. כמה דוד המלך סבל? אבשלום. שאר הילדים שהיו לו חלק מהם עשו לו הרבה צרות. מה? באו מאשת יפת תואר. זה באמת לא נתפס בשכל. חלילה אפילו להקשות קושיות על דוד המלך, כי הגמרא אומרת, כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה, אבל לשאול מותר. יהדות זה שאלות ותשובות, אין מה להתבייש. אני שואל שאלת אדיוט. אדם יפה תואר, מלך, מארמון, מזרע של ישי, שהיה האיש הכי צדיק בעולם, ארבעה לא חטאו מעולם, אבא שלו. ויש לו כבר בן, צדיק יסוד עולם כלאב, שגם כן לא חטא מעולם, והוא כבר יודע שהמשיח יבוא ממנו, מלכות בית דוד. כזה אדם, בכזה מעמד, ראה גויה יפה ולקח אותה, מה חסר לו? הרי כל היהודיות היפות בארץ היום עומדות בתור להתחתן איתו. אז יש לזה הסברים יפים לפי הקבלה, שיש כאן עניינים משמיים שמכוונים אותו דווקא לגויה הזאת. יש כאן עניינים, לך תבין עכשיו מה זה, כן? כתוב בגמרא שאחד הסיבות שהקדוש ברוך הוא פיזר את היהודים בכל העולם, לא תאמינו, לא תאמינו, אבל תוך כדי כך שהקדוש ברוך הוא נותן לנו עונש, והפצתי אתכם בעמים ונשארתם במתי מספר, בגמרא כתוב שתוך כדי כך שהקדוש ברוך הוא מפזר אותנו בכל העולם, יש לזה עוד תכלית. יכול לתת לנו עונש אחר. יכל להגלות אותנו למדינה אחת. לא צריך לפזר אותנו בכל העולם. כדי להרבות עליהם גרים. זאת אומרת, רואים שהקדוש ברוך הוא כן מעוניין שיצטרפו גרים לעם ישראל. אבל איזה גרים? מי שרצה בהר סיני להצטרף לעם ישראל והיה אנוס. אז אלה, הקדוש ברוך הוא מגלגל אותם, שיזכו להתגייר. אחרת, דרך אגב, הרבה פעמים ראינו שבאו אלינו גויים לבית דין, והתחילו בתהליכי גיור, ופתאום הופיעו יום אחד ככה, המון, המון פעמים. מה, רבי, לא תאמין מה קרה. דיברתי עם דונה שלי, והיא אמרה, אני רוצה לגלות לך סוד, סבתא הייתה יהודיה. פתאום תראה איך הקדוש ברוך הוא מעורר אצל יהודים אבודים, כאילו לבוא להתגייר, ופתאום הם תוך כדי כך מגלים שהם בכלל היו יהודים. אז עכשיו השאלה היא כזאת, בואו נראה באמת דבר, דבר מאוד מעניין. אתם יודעים היום, שאתה נותן דרשה כזאת לחילונים, על אשת יפת תואר, מה הרעיון הראשון שיבוא להם בראש? איך שהם מסיימים לשמוע את הדרשה? מה הם ילמדו מהדרשה? אה? שמה? בואו נראה מי באמת פיקח פה. מי יש לו בינה יתרה פה? לא. מה חילוני ילמד מדרשה כזאת? יפה מאוד, ומה השלב הבא? הנה, אתה רואה, רבנים, למה אתם כאלה פנאטים? הנה, אפשר לשנות בהתאם לדור. למה אתם כל דבר אסור? אתה רואה שהתורה הבינה שזה הרבה יותר קשה היום לשמור שבת? זה מה שהם היו אומרים. הנה, אתה רואה? זה נכון, היו אומרים, בוא הנה, אתה רואה, אפשר רפורמה. לא חיינה, התורה בעצמה מבינה שיש מצבים שלא תמיד אפשר לשמור כל מצווה. ככה הם היו לומדים. נכון או לא? שמשון הגיבור, הוא היה הרי קדוש מבטן.
אחרי שאימא שלו צללפונית הייתה עקרה, ואבא שלו מנוח, שמשלח להם מלאך, לבשר, טוב. ששמשון בא להגיד להורים שלו יום אחד, תראו איזו אכזבה, הוא היה קדוש מבטן, נזיר. נזיר, לא מסתפר, לא שותה יין. מה עשה? התאהב בגויה. עכשיו הוא בא להורים שלו, האיש הכי חשוב בעולם. מה זה? זה מלאך השם זה, זה מבטן קדוש. בא מלאך לבשר על לידתו. מה, עלינו מישהו בישר? חוץ מאיזה רופא ערבי בבית חולים, יאללה, תפעה מזל טוב, מברוק. נולד לך ילד, יאללה, נגמר, מה, מי עלינו בישר? שלחו מלאך לאמא שלו להגיד לה, יש לך ילד, הוא מבטן כבר קדוש. מה קרה? שמשון ביקש מהוריו שיקחו לו את הפלישתית לאישה. הרמב״ם כותב שהוא גייר אותה קודם, לא התחתן איתה כגויה. אז זה דומה קצת לאשת יפה תואר פה, כן? מה נאמר שם? ויאמר לו אבי ואמו, אהן בבנות אחיך ובכל עמי אישה, כי אתה הולך לקחת אישה מפלישתים הערלים. זה לא סתם עם של גויים, זה עם של גויים רוצחים, צמאי דם. צמאי דם מתוך עזה הם. איפה הם היו? בעזה. מקום המועד לפורענות, שכם, עזה. אותם מקומות. ככה כתוב בשופטים י' פסוק ג'. תגידו לי עכשיו, כל ההורים שהבנים שלהם חזרו מהמלחמה עם גויה, שאומרים להם, אנחנו עוד חודש הולכים להתחתן, אחרי שהיא תגמור לפקוד, ואחרי שהיא גילחה את השיער והציפורניים שלה יגדלו, יש לנו כבר תאריך לחתונה. מה היו אומרים ההורים לילדים שלהם? איך תעשה לנו כאלה בושות? הבאת לנו עכשיו מהמלחמה גויה. בושות, זה בושות להורים. עכשיו שימו לב, אחרי שהם מתחתנים ונולד להם בן סורר ומורה, איננו שומע בקול אבי ואמו. מה זאת אומרת? מידה כנגד מידה. אתה לא שמעת בקול אביך ואמך שהתחננו אליך, אל תביא לנו גויה לפה. אפילו שאתה מגייר אותה, לא שמעת, נכון? השם מביא לך בן שלא ישמע בקולך, כמו שאתה עשית להורים שלך. איננו שומע בקול אבי ואמו, מידה כנגד מידה. אומרים בקריאת שמע, ושיננתם לבניך ודיברת בם, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך. לכאורה, היה צריך להיות כתוב, ושיננתם לבניך ודיברו בם. נכון או לא? ושיננתם לבניך, תלמד לבניך תורה, שידברו בתורה ודיברו בם. למה כתוב, ושיננתם לבניך ודיברת בם? הרי עכשיו התורה אומרת לך ללמד את הילדים שלך תורה, איך היא קפצה עכשיו אליך ודיברת בם? זה לא כל כך מתאים. אם אתה בא להגיד לי ללמוד תורה, כבר כתוב, והגית בם יומם ולילה. נאמר כבר שצריכים ללמוד תורה. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. עכשיו אתה בא אומר לי, אני רוצה שתלמד את הילדים שלך תורה, ושיננתם לבניך. מה היה צריך להיות? כדי שידברו בם, או ודיברו בם. איך קפץ עוד פעם אליך ודיברת בם? מבינים את השאלה או לא? אלא יש כאן כלל בתורה. חוק בל יעבור. מתי תצליח לשנן לבנים, מתי תצליח ללמד את הילדים שלך תורה והם באמת ישמעו בכל התורה, אך ורק שאתה בעצמך תלמד ובהתמדה עצומה. אי אפשר לבלף את הילד. תיתן לו 1,000 נאומים כמה זה חשוב ללמוד תורה, והוא יראה שאתה לא פותח ספר, רק הכסף והביזנס מעניין אותך והחנות, הוא כבר מבין שכולך בלוף וכל מה שאתה אומר לו אין בזה שום אמת. ככה הראש שלו. אם זה היה כזה חשוב, היית כל היום בחנות? כל היום רק בטלפונים? כל היום בפגישות? איפה היה לך זמן לזה? היית יושב ועמל בתורה כמו שאתה מצווה אותי, כן? בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשורבך ובקומך. אם אין הדוגמה האישית, לא יצא מזה שום דבר.
שומעים? עכשיו תשמעו טוב. שיבוא עכשיו החילוני ויגיד, תראה, אתה רואה, אפשר לשנות. הנה, התורה היא תירה ללכת נגד היצר הרע. הנה, תעשה את זה בצורה כזאת. גם אתם תתירו. מה נענה לו? למה החילונים כל הזמן מציעים לשנות את התורה? תעשה את זה יותר קל, תוריד את זה, תבטל את זה. למה? הם רוצים שהתורה תהיה מותאמת לדור, נכון? בואו נקצץ את זה, אוקיי. מה זה לא לבוא באוטו? מה זה עכשיו? אני רוצה לבוא לבית כנסת, מה, אני צריך להזיע חצי שעה הליכה בשמש? אני בא באוטו, מה? נכון או לא? יש להם לכל דבר תשובה. פעם היה קשה להדליק אש, היום שפשפים אבנים, היה לוקח חצי שעה עד שיוצא ניצוץ, המעיים היו יוצאות לך. כל השבת, קונטה קינטה. כל השבת ככה עם אבנים. שברוך הוא לא רצה את זה, רצה שיהיה לך מנוחה. שטויות זה הרי, אתם מבינים, כן? לכולם היה פחים עם שמן על הקירות, עם פטיליות, שיהיה אור בבית. אם היו רוצים אש, היו לוקחים מהאש הקיימת. ממי היה משפשף אבנים? מהאדם הקדמון באגדות של א' ד' גורדון לא היה כזה דבר, שמשפשפים אבנים. זה רק באגדות. היחיד שעשה בהיסטוריה לשפשף אבנים זה האדם הראשון, במוצאי שבת, זהו. לכן מברכים בורא מאורי האש במוצאי שבת, כי האדם הראשון חשב שהשם נתן לו עונש. פתאום נהיה חושך בעולם אחרי שהוא חטא. פתאום בבוקר נהיה אור, אז הוא חשב שהשם סלח לו. פתאום נהיה עוד פעם חושך, אז הוא הבין שזה דרך העולם. השם נתן לו שכל, לקח אבנים, שפשף אותם, יצא אש, מכאן יש לנו אש. אבל אחרי שיש אש, שרואים שזה קשה להדליק אש, מי ייתן לאש לדעוך? תמיד ידליקו אש חדשה, תביא פח שמן, מדליקים. כל העולם, כל הבתים, לא היה חשמל. איך יהיה אור בבית? שמים בקוחים, פחים של שמן. אז לכן כל הטענה הטיפשית הזאת שצריכים לשפשף, זה סתם שטויות, זה היה קל מאוד להביא אש, וגם זה אסור בשבת. עכשיו תשמעו טוב. אנחנו ביהדות יודעים כלל ברזל, הסתכל באורייתא וברא עלמא. הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה, הוא ברא את העולם, הוא ברא את האדם, הוא ברא את כל מה שיש פה. לפי זה מה העיקר, התורה או העולם? מה העיקר? התורה. התורה או האדם, מה העיקר? התורה, בלי תורה לא היה אדם. אדם יצא מהבלופרינט, מהסרטוט הסכמטי שנקרא תורה. הקדוש ברוך הוא הסתכל באורייתא וברא עלמא בהתאם לתורה. התורה קדמה לעולם, תתקעת דורות. הרבה הרבה לפני, התורה כבר הייתה קיימת, בלי עולם. אם לא היה עולם, הייתה עדיין הייתה תורה. אז אנחנו שמבינים שקודם כל הייתה תורה ואחר כך נהיה עולם, אם ככה מה העיקר? התורה. והעולם והאדם והנוחיות שלו וכל הדברים שהם מציעים זה התפל. לא יבוא התפל ויגבור על העיקר. אבל הם שלא מבינים שהעולם הזה בנוי בדיוק לפי התורה, מבחינתם העולם והחיים זה העיקר והתורה זה התפל. אז התפל צריך להיכנע בפני העיקר. לכן הם כל הזמן מציעים לשנות את התורה בהתאם לצרכים שלנו. הבנתם? זה כל ההבדל. זה בדיוק כל ההבדל. למשל היום, איך קובעים היום חוקים? אתן לכם דוגמה. כשאני הייתי ילד, אף אחד בארץ לא ישן גרס חוץ מכמה אסירים משוחררים. חשיש היו קוראים לזה. היו כמה אסירים משוחררים וכל העיר רעדה מהם. מעשן חשיש, תיזהר. תיזהר, זה אדם מסוכן. איך שהיה נעלם מאיזה מכונית מערכת סטריאו, היו אז גונבים מערכות סטריאו, היום עוד גונבים פה בארץ מערכות סטריאו? כבר לא, לא? כמה פעמים גנבו לי מערכת סטריאו מהאוטו, אללה ירחמו המערכות האלה. אני בא חוטים, יו, מה זה בחור בן 18, לקחו לו את המוזיקה הזאת. כמה פעמים זה קרה. איך שאתה פונה למשטרה, למי הם באים? ליחיד בעיר שמעשן חשיש. בוא נעלה פה, עמי, בוא, מה קרה? עוד פעם פרצת לאוטו?
ככה זה היה. מי שישן גרס, היה עבריין על גבול הרוצח. קעקועים לא היה לאף אחד, חוץ מלכמה אסירים משוחררים. היה להם קעקוע אחד. מה היה הקעקוע? 3 נקודות. אה? אין כמו אימא, זה לא היה בבית ספר שלי. אצלי היה 3 נקודות. כן, על האצבע, על היד. אלה היו אנשים מסוכנים, יעני מה, מי שהיה יודע שהוא מעשן חשיש, היה רועד ממנו. היום, שכמעט כולם מעשנים, מה עשו בעולם? נכנעים לתאוות האדם. יאללה, חוקי, תעשה את זה חוקי. המציאו לזה שם. גרס רפואי, איך קוראים לזה בעברית? קנאביס רפואי. הדביקו לזה שם, קנאביס רפואי. אבל לפני זה, שזה כולם שלטו בזה, אחד שישן, ישר מאסר. היום הם אומרים, מה, אתה משוגע, אתה רוצה לשפוט חצי עולם? יש לך 7.5 מיליארד איש בעולם, 2-3 מיליארד בני מעשנים, מה תעשה? אתה צריך לבנות 1,000,000 בתי כלא חדשים בשבילם. בא חוסיין אובמה, מה אמר? אנחנו הגזמנו עם מדיניות הסמים שלנו. בתי הסוהר מלאים בעבריינים של עבירות סמים קלות. אחד שמוכר לילדים סמים, אבל זה לא ממש הזרקות ומוות, רק דופק לו את החיים, אבל לא עד כדי כך שימות. יאללה, תנקו את בתי הכלא, למה? עולה לנו מיליארדים. זאת אומרת, החוק נקבע בהתאם לפושעים. מה שבא לפושעים לעשות, נתאים את החוק לרצונות שלהם. הבנתם? זה מציאות אצלם כל הזמן. לא נמנע את מה שהביא אותם לפושעים. כן. דיברנו. את דיברת מאוחר, הרב דיבר פה, היה כאן הילולה גדולה של... הדרשן הקודם דיבר על הבן איש חי. לכבודך אני אספר לך סיפור על הבן איש חי. האמת, אני לא יודע אם לצחוק או לבכות. מילא הראשון, בסדר, עכשיו עוד אחד. טוב, אני לכבודך אספר סיפור לבן איש חי, שלא תגיד לי שבאת מרחוק. הבן איש חי ישב 30 יום בבית הכלא. מה עשה הבן איש חי? הוא לא ישן גרס. מה החסמו אותו בבית הכלא? הבן איש חי, האחים שלו היו אנשי עסקים. באו אליו, אמרו לו, רבנו יוסף, תחתום פה. חתם, שמח על האחים שלו, תחתום פה, חתם. שמו עליו את הכל. והם עשו עסקים עד שיום אחד פשטו את הרגל. עכשיו, פשיטת רגל בבגדד זה לא בדיוק פשיטת רגל של אמריקה שעוד נותנים לך פרס. פשיטת רגל באמריקה, אם אתה פושט רגל והבן אדם שאתה חייב לו כסף בא אליך לעסק, היי, what's going on with my money? מתקשר 911, תוך דקה מופיעים המשטרה, מה קרה אדוני? הוא מטריד אותי. מה קורה? למה באת לפה? הוא חייב לי כספים, $100,000, תסתכל, תראה, הוא לא משלם. אסור לך לבוא אליו, אתה מפר לו את הפרטיות. אם עוד פעם תבוא, נאסור אותך. אדוני, אתה רוצה להגיש נגדו תלונה? אומר כן, שמים לך אזיקים על הידיים. סדום ועמורה. ברוך השם, פה לא עד כדי כך מטומטמים. פה לפחות הולכים אחרי הגנבים ואלה שחייבים. אבל פה גם מגזימים. ריביות, זה עולה פי 100, גם כן דברים לא מובנים. מ1,000 שקל עולה למיליון שקל. איפה היה כאלה דברים? רשעות כזאת, אכזריות כזאת. אני מכיר אחד מסכן, היה לו חוב קטן, קטן צ'יק. זה הגיע למיליוני שקלים עד היום, 30 שנה, הוא משלם רק את הריביות. כל חודש, פסקו לו לכל החיים שלם. הוא כבר שילם את הקרן 100 פעמים. לא יאומן כי סופר. קיצור, באו לבן איש חי, מה קורה? אתה חתום על זה, אתה חתום על זה, אתה חתום על זה, שם אותו במאסר.
אחרי 30 יום הם הבינו מה לחכם ולזה, עוד היה להם כבוד לחכמים, לא כמו היום. אז המחבלים שם בבגדד שחררו אותו. והבן איש חי אמר שהחודש הזה שהוא היה במאסר, זה היה החודש הכי חשוב בחייו. למה? שהיו בבית הסוהר שם המון המון נשמות שמגולגלות שם בקירות, והוא עשה להם תיקון ושחרר אותם אחד אחד. ועכשיו הוא הבין למה השם גלגל אותו לבית האסורים. דרך אגב, היה פה בארץ חכם ששון מזרחי, זצ"ל. הוא היה פעם אחת, הוא היה זקן מאוד, הוא הרגיש לא טוב, שמו אותו בהדסה עין כרם. אחרי יום הוא ברח משם. ברח מהבית חולים, ניתק את המכשירים וברח. באו לחכם בן ציון אבא שאול זצ"ל, אומרים לו, כבוד הרב, אתה היחיד שיכול לשכנע אותו לחזור לבית חולים? אמר לו, חכם ששון, פיקוח נפש, ונשמרתם לנפשותיכם. אמר לו, אני לא יכול להיות שם עוד דקה. אומר לו, למה? אומר לו, הנשמות שם מטרידות אותי, רוצות תיקון, אני לא יכול להיות שם. אמר לו, היית בהדסה עין כרם? אומר, כן, טוב, תלך לבית חולים הזה, שם לא יטרידו אותך. זה מעשה שהיה. הוא הלך לבית חולים אחר, לא באו לו ארוחות. תראה מה זה, בית חולים של רשעים, בית חולים של צדיקים. גם תלוי מי הקים את הבית חולים, מי לא, חשבונות שמיים, לך תבין. האנשים האלה היום מתעסקים בקבלה מעשית. באו אליהם הנשמות לבקש מהם תיקון. במונצי המעשה דומה. היה הרב שוואב, שני אחים, רב מנחם שוואב ורב מורדכי שוואב. רב שמעון שוואב ורב מורדכי שוואב. מורדכי מנחם שוואב זה אחד, השני רב שמעון שוואב. שני גדולי עולם, איזה אימא, איזה זכות. שני בנים, שניהם גדולי הדור. אחד מהם, הרב מורדכי מנחם שוואב, יום אחד בא חתול, נצמד לו לרגל. איפה שהולך, החתול הולך איתו. הולך ברחוב, חתול לידו. עומד, החתול עומד. עולה לבית, החתול עומד ליד הדלת. חכה שעות. יוצא לכיוון הישיבה, הולך, החתול בא איתו, עומד ליד הדלת של הישיבה. שבוע ימים. וכל העיר רועשת וגועשת. שמעתם על החתול שנצמד לרגל של החכם? מה יהיה? בסוף הוא הבין. אמר לו לחתול, אני מבין שאתה גלגול של מישהו. אנחנו עכשיו נעשה לך פה בישיבה קדיש ותיקון וקריאת משניות, בתנאי שאתה עוזב אותי אחרי זה. אל תלך אחרי יותר. נכנס לישיבה, אמר להם, רבותיי, אתם רואים בדלת שם את החתול שיושב, שבוע הוא כבר אחריי. זה גלגול של מישהו, צריך תיקון, לא סתם בא אחריי. נגיד כמה משניות, נקום ונגיד קדיש, ונעזור לנשמה שמגולגלת שם. יהודי מגולגל בחתול הזה. אמרו כמה משניות בישיבה, אחד קם אמר קדיש, החתול הסתובב, התחיל לחצות את הכביש, באה מכונית, פגע בו, הרג אותו במקום. מעשה שהיה לעיני עשרות עדים. איך שגמרו להגיד את המשניות ואת הקדיש, החתול הסתובב, לחצות את הכביש, באה מכונית, דרס אותו מת. פחד מוות. היה הרב ניסים יגן זצ"ל, הוא בא לדבר בניו ג'רזי. אמרו לו, יש שם, יושבים שבעה לא עלינו. יושבים שבעה. אתה מוכן ללכת? יש הרבה חילונים שם. הוא היה אש יוקדת. אז עוד לא היה יוטיוב, אפשר היה לדבר חופשי. מי שהיה בדרשה שלו היה רועד. רועד, הרגליים היו רועדות. לא היה כמו היום פוליטיקלי קורקט, פוחדים להגיד את המילה עונש. זה היה חשמל, בדרשה, צעקות, היית יוצא משם, בקושי הולך, מחזיק את המעקה. הוא בא לשם, דיבר, פתאום שומעים שריטות בדלת. על הדלת, ככה. פתח מישהו את הדלת, כלב שחור ענק, עומד בדלת, צעקות, צריכות, פחד מוות, כזה כלב גדול. נבהלו רצח, צעקות, באמצע הדרשה. עכשיו הכלב לא זז. מסתכל ככה, הוא ככה מסתכל עליו, התחיל ככה ללכת פנימה, הולך, איפה שהקורסה, התיישב על הקורסה ורובץ עליה ככה. קורסה יחידה. שואל אותם הרב ניסים, תגידו לי רגע, הבן שלכם נהרג בתאונת דרכים, בן 21, 20, בתאונת מכונית. הוא היה יושב פה על הקורסה הזאת?
אז האישה אומרת, כן, הוא כל הזמן היה אוהב לשבת פה לראות טלוויזיה. הייתה לו חברה גויה? כן. הייתה לו חברה גויה. הנה, הוא התגלגל בכלב הזה. עזבו אותו פה שישב כל השבעה. נכנס בשבעה, ישב על הקורסה. פחד מוות, רבותיי, מה אתה חושב? זה צחוק? מה? אנחנו יומיים, שבועיים לפני יום הדין. שבועיים לפני יום הדין, ואנחנו שעננים, שעננים. אבל אני אומר לכם לסיום, כי אני צריך ללכת, יש לי עוד דרשה. לסיום, לא הספקתי להגיד את מה שרציתי גם. טוב, כפרת עוונות. אבל אני אגיד לכם לסיום דבר אחד. אני אומר לכם. אני הקטן, רוצים לשמוע, תשמעו, לא רוצים, תעברו לסדר היום. פה במדינה, חלילה, אני לא בא לדבר לאף אחד מגבוה, אני בראש ובראשונה מדבר לעצמי. בראש ובראשונה, לא מוציא את עצמי מן הכלל. פה במדינה יש דבר יותר דחוף מלהיות צדיקים בשמירת תורה ומצוות. יש דבר הרבה יותר דחוף. חייבים לעבוד חזק מאוד מאוד על התנהגות, על דרך ארץ. זה נורא והיום, אני בא ממקום של גויים מאמריקה. גויים, גויים, מה זה גויים? יש להם תורה, לומדים פרקי אבות, מה הם לומדים? אף אחד לא מצפצף, אף אחד לא מתפרץ לך לעולם בדרשה, אף אחד לא יעיז להעיר לך אפילו. אם מישהו רוצה לשאול שאלה, הוא יעמוד ככה 3 דקות עם האצבע בחיים, הוא לא יקטע אותך. הוא בחיים לא יגיד לך על מה לדבר, ולא יגיד לך מה אתה מדבר על זה, באתי לשמוע על זה. אין בעולם כזה דבר, אצל גויים. יבוא עכשיו איזה פוליטיקאי שרוצה להיות ראש העיר, ידבר, יושבים שם כולם, מגיעים בזמן, יושבים, אין ציוץ, כולם חבים את הטלפונים, בדרך ארץ, אף אחד לא מצפצף בכבישים, אף אחד לא זורק, אף אחד לא מלכלך, אף אחד לא זורק את הזבל שלו ברחובות, ערימות של זבל על המדרכות. דרך ארץ קדמה לתורה, קודם כל כללי נימוס, אסור ללמד תורה לתלמיד שאינו הגון. קודם כל צריכים ללמד את תרבות הדיבור, להפסיק לקלל, להפסיק לרצוח אחד את השני עם הפה פה, כל אחד יש לו איזה רב שהוא מחזיק מנו, ואם הרב הזה היה במחלוקת עם רב אחר, אז זה כבר מתיר לו לרצוח את התלמיד חכם, לקרוא לו בשמות. מה שקורה כאן, איזה הודעות אנשים שולחים, איזה פתע מה, איזה רשעות, איזה אכזריות, איזה התנהגות בחניות. זה פשוט לא נתפס בשכל. בן אדם, אתה אומר, תן לי שנייה לחנות. אתה כבר מתחיל לקחת רוורס, ובכל זאת נדחף. לא יכול לחכות 3 שניות. חייב להידחף שלא ייתן לך לחנות. דברים נוראים. עכשיו, אם גוי רואה כזה דבר, איך אתה רוצה שהוא לא יהיה אנטישמי, שהוא יראה כזה דבר? הוא ישתגע, הוא רואה כזה דבר. הוא לא מאמין למראה עיניו, הוא הולך אחר כך המום. יש כאן אישה יהודייה, היא באה לכאן, התחילה לחזור בתשובה. אני לא הכרתי אותה, אף פעם לא ראיתי מי זאת, עד שהיא באה לפני כמה חודשים לסמינר שעשינו בירושלים. היא הלכה שעה ברגל בשבת, אמריקאית. גדלה כמו גויה, לא לימדו אותה תורה, לדעתי בת קרוב ל-60. הלכה כמעט שעה ברגל מהמלון איפה שהיא הייתה עד למלון איפה שעשינו את הסמינר. זה היה לפני כמה חודשים. באה, דיברה איתי אחרי הדרשה, זה היה קצת לפני סעודה שלישית. החליטה לנסות לחזור בתשובה ולעלות לירושלים, לבוא לארץ. שכרה פה דירה. כמה חודשים היא גרה פה. לא שמעתי ממנה מאז. פתאום עכשיו היא התקשרה, איפה את? בארץ? בירושלים? לא. למה? ברחתי. אם הייתם צריכים לשמוע מה היא אמרה לי, מה היא עברה פה בכמה חודשים שהיא הייתה פה, פשוט הייתי מתאפק לא לפקוט, בגלל שלצערי הרב אני ראיתי כמעט את כל מה שהיא אמרה עכשיו, בחודש האחרון, בעיניים שלי. מה עשו לה? מה עשו לה? היא הייתה גרה רומייד, בדירה עם מישהי, ולא שילמה, וברחה, ולא שילמה את החשבונות, ולא ניקתה, ודברים שהם לא, הם לא מכירים, הם לא, בצלם זה הדברים האלה, זה קודם כל תהיה בן אדם. עכשיו, לפני שמדברים על דת בכלל, אם זה לעמוד בתור, אם זה בסופרמרקט, אם זה מי ייכנס ראשון למעלית, אתה עומד עכשיו, מחכה 5 דקות ליד המעלית, בא לך איזה פלגמט, ישר נדחף עם העגלה לפניך, ואתה עומד שם 5 דקות בתור, לא אכפת לו ממך בכלל.
העיקר יש לו כיפה על הראש. צריכים ללמוד להתנהג. בית ספר לקודם כל נימוסין. קודם כל להיות בני אדם. ובעזרת השם, אם נזכה להיות בני אדם, אז אחרי זה כבר ההנהגה של הקדוש ברוך הוא עם כל אחד ואחד מאיתנו תהיה אחרת לגמרי. אנחנו מביאים על עצמנו הרבה הרבה דינים, עם תרבות הדיבור, עם השנאת חינם, עם השמחה לעד, עם החוצפה. לא, כתוב בגמרא שהחוצפה תסגה, נכון, אין מה לעשות, זה חלק מהכללה של הדור לפני ביאת משיח. אבל גם שכתוב שהחוצפה תסגה, זה לא אומר שאני צריך להיות זה שמקיים את זה. זה לא, זה כללה, זה לא ברכה. כמו שכתוב, בזעת הפך תאכל לחם, וכל אחד מאיתנו רוצה לשבת בכולל בלי לעבוד. לא רוצים להתעסק בעבודות, רוצים ללמוד תורה. אז אם יש לך הזדמנות לא לעבוד, ותוכל ללמוד תורה, לא, אני חייב לעבוד. למה? לקיים את הגזרה, בזעת הפך תאכל לחם. אין כזה דבר. בזה כולם רוצים לברוח מהעבודה. אותו דבר פה, החוצפה תסגה. תברח מזה, זה כללה. פני הדור כפני הכלב. כלב זה אחד שאתה הולך ברחוב ורוצה לרצוח אותך למרות שלא עשית לו כלום. רק עברת ליד הגדר. איך הוא קופץ, רוצה לשחוט אותך. מה עשיתי לך? מה אתה רוצה? נורא והיום. שלא לדבר עכשיו בכביש אם בטעות, באינסטינקט. חשבת שאתה פונה שמאלה וה-GPS, אתם יודעים, ה-GPS פה הוא קצת סלו. לא יודע מה קורה פה ל-GPS, עד שהוא מגיב, זה לא יודע. פתאום הוא אומר לך, זה לא התכוונתי פה, התכוונתי שם. אז פתאום אתה באינסטינקט מזיז טיפה את ההגה, צפצופים, כללות, נשים. פותח את החלון, איזה כללות. אתה אומר לעצמך, איך אפשר לחיות פה? אני לא מבין, מה זה פה? איך אפשר? איזה התנהגות זו? מה, אנחנו בג'ונגל? אני אומר לכם, רבותיי, כל אחד מאיתנו, לפני שהוא מדבר בכלל על שמירת מצוות, כולם פה מומחים לבשרים, כזו שחיטה, הרב הזה הוא כזה, והוא לא שווה, והבדץ הזה ככה, ואלה מאכילים טרפות. אתה כולך טרף ותמה. מה אתה עכשיו מדבר איתי על הרב ההוא ששוחט? תסתכל על ההתנהגות שלך, איך אתה מתנהג. איזה התנהגות? אנחנו יותר גרועים מכלבים, מבהמות, איך שאנחנו מתנהגים. מדבר איתי על הרב ההוא ועל הרב הזה. זה יש לו פלאפון, זה יש לו ככה, זה ככה, הבדץ הזה ככה. כל אחד נהיה פה הרב עובדיה, קובע מי טוב ומי לא. קודם כל בוא נתקן את עצמנו באלף בית, בהתנהגות, בלעמוד בתור, בן אדם היה לפניך, תן לו להיכנס קודם. אתה רואה בן אדם יורד עכשיו, היום ירדתי עם הרבה סלים מהמעלית, עמד שם איזה רוסי אחד. עמד, הוא רואה יש לי 20 סלים להוציא מהמעלית, עומד ככה כמו אכזר כזה, לא יציע להרים איזה שני סלים להוציא אותם מהמעלית, למרות שהוא ממהר. עוד הוא דוחק בי. תזדרס בבקשה, אני ממהר. לא ירים איזה שניים, שלושה סלים, תן לי לעזור לך רגע. לא מבקשים שיבוא איתך לאוטו, כן? תוציא, אתה ממהר, תעזור. עומד ככה. במשך 3 דקות שאני מוציא את הסלים, עומד ומסתכל ככה. בן אדם בלי תורה יכול להיות יותר גרוע מבהמה, רבותיי. זה לא סתם, זה כתוב במסכת עירובין, עמוד קוף. אמר רבי יוחנן, אלמלא ניתנה תורה, היינו למדים דרך ארץ מהחתול והתרנגול. היינו יותר גרועים מחתולים. חתול הולך לשירותים, מכסה. תלך פה בשירותים ציבוריים, תראה איך אנשים עושים, ולא, לא, קשה להם עם הרגל ללחוץ על הדפשה. תלך בשדה תעופה, תראה מה הולך. מה קשה לך? אני לא מבין. אתה ניגע לגעת בידית? א', אתה יכול לעשות ככה. ב', עכשיו כבר הבינו שאתה ניגל, עשו לך דפשה עם הרגל, לא ילחץ. ישיר ככה הרמה שלמה בפנים, לבן אדם הבא. מה אני אגיד לכם? פרצתי קצת מכל החודש הזה האחרון עליכם, מחילה. מחילה גם אותו בחור שקצת התפרצתי עליו בהגזמה, אבל כבר הגיעו מים עד נפש. אתה עובר את זה כל יום, שעה, שעה, ואתה לא רגיל לזה. אני לא רגיל לזה, אני 30 שנה לא חייתי פה. אני לא רגיל לזה. עכשיו אני בא, הולך, בא, הולך. אני בא לעולם כזה שקט, אין צפצופים, אין כלום. אתה שם את הדברים בדשא, בא אחרי חצי שנה, הכל שם, אף אחד לא נגע. כל הדברים בחוץ, אופניים של הילדים, זה, מכוניות לא נעולות. עולם של שלווה. בא לפה, כל רגע לחץ, פחד, זה, פה, שם. מה הולך פה, רבותיי?
אנחנו צריכים להיות האור לגויים, לא הגויים יהיו אור לנו. מה זה פה? אנחנו צריכים להיות אור לגויים. אור לגויים, כשהגוי יראה אותנו, יגיד, וואו, תראה איזה עם זה, תראה איזה נימוסים, תראה איזה התנהגות, תראה איזה חסד, תראה איזה יושר. אתה רק נכנס לאיזה מקום של תיקון מכוניות, ישר כמו קריש. האחריות שלך נגמרה. אדוני, האוטו שנת 2017, מה נגמרה? אנחנו 2019, זה 36 חודש. אז מה? זה לא אומר כלום. כבר מכין כבר איך הוא שואב ממך עכשיו כמה אלפי שקלים. בכלל לא מעניין אותו האמת. לא מעניין אותו עכשיו האמת בכלל. הוא קודם כל כבר חושב איך אני מרמה אותו כדי להוציא ממנו את הכסף. חכה, מה אתה מדבר? אדוני, מה זה? תבדוק. יש לו אחריות. תן לו מה שמגיע לו. מה זה? שמה עושים אחריות? אלה דברים בסיסיים. בן אדם יגיע לשמיים עם התנהגות כזאת, יעזור לו עכשיו שהוא היה מניח תפילין. העיקר מתפלל נץ. גם מי שלא מתפלל נץ כמו, הוא בא למניין של שמונה רשע בעיניו. אם יש אדם מנומס עם דרך ארץ, מתפלל משמונה עד תשע ונכנס לכולל עד שש בערב, הוא רשע. מתפלל בשמונה, טוב שלא בא למנחה. אבל העיקר הוא התפלל בחמש וחצי, נצניק. מחמיר, מקבל שבת חצי שעה קודם. כל מי שלא כמוהו, עזוב אותו, עזוב. אדוני, קודם כל האדם ימדד בהתנהגות שלו. ביושר, מילה זה מילה, עצבים, כעס, ניבולי פה. ניבול פה אחד מוחק תורה של 70 שנה. 40 יום תפילתו לא נשמעת. יצא לך כללה מהפה, כללה לבן אדם, ברגע של עצבים. 40 יום תפילתו לא נשמעת. פה כזה תאמר רוצה להתפלל? 40 יום סנקציות. סנקציות. כמו ללבוש שעטנז. תפילתו לא נשמעת. ניבול פה אחד, חזל אומרים, לא אני, חזל. 70 שנה למדת תורה, כמו חכם עובדיה, לא יצא מבית המדרש, הוא הרב אלישיב 60 שנה ישב באותו כיסא עם הסטנדר, 60 שנה באותו מקום, עדים. אותם שעות, אותם דקות, קם, יושב, הכל כמו שעון שוויצרי. תאר לך חלילה אחרי 60 שנה שישב שם בעמל התורה, יצא לו איזה כללה מהפה. כל הקדושה של 60 או 70 שנה שהוא בנה, הכל התבטל. לא מפסיד לימוד תורה, לימוד שלך. מה שלמדת, מגיע לך שכר בעולם הבא. הקדושה שבנית ב-70 שנה של לימוד תורה, ניבול פה אחד, הרסת הכל. ליצנות אחת, דוחה 1,000 תוכחות. ליצנות, עושה צחוק מאנשים, מה שנקרא בארץ, להסתלבט. תופסים איזה אחד באלמום או משהו, עושים ממנו צחוק. צוחקים לו על הגב, על חשבונו וזה. ליצנות אחת, 1,000 דרשות הוא יבוא, לא יעזור. כדי למחוק את הליצנות הזאת. יש כאן אנשים שכל החיים שלהם זה ליצנות. כל היום מסתלבט על ההוא, מסתלבט על הזה, צוחק על זה, צוחק על זה, ממציא לזה שם, ממציא להוא שם. עכשיו, לפני יום הדין, עכשיו צריכים לקחת את עצמנו בידיים ולהגיד, רגע, רגע, בואי נה, אני חי בדמיונות. העיקר גידלתי זקן, העיקר גידלתי פאות, אבל תראה איך אני מתנהג. אני לא צריך לספר לכם, תראו את אלה שנוסעים לאוקראינה כל שנה, מראים פה איך, ראיתי סרטון איך הם משאירים את המטוס, קיבלתי הלם. כל המטוס מלא לכלוך, מושחת, שבור, דברים נוראים, בקבוקי שתן. איפה נשמע בעולם כזה דבר? מראה לך בן אדם, תראה איזה בקבוק שמישהו השתין בתוכו ושם פה במטוס. דברים שאי אפשר להאמין. העיקר מגדל זקן. מה עזור לך הזקן הזה? הרי אתה מגדיל את החילול השם פי 1,000. היה עדיף שתלך בלי כיפה, שים כובע בייסבול, תוריד את הפאות האלה, זה לא חיוב, ותקצר לך את הזקן שיחשבו שאתה גוי, עדיף. מאשר יודעים שאתה יהודי ואתה הולך למקום של ארץ עמלק, ורואה איך אתה צועק בשדה תעופה, ואיך אתה עומד על הכיסאות, ואיך אתה מתחיל לשיר להם באמצע, והגויים שם מקבלים הלם. זה חילול השם דאורייתא. אין על זה מחילה לעולם עד יום המוות. 60 ימי כיפור, בתעניות, בצומות, אלפי דולרים צדקות כל יום כיפור. הרגת את עצמך, איסורים, סרטן, כימותרפיה, לא מוחק חילול השם אחד. תסתכלו ברמב״ם, הלכות תשובה.
כלום. חילול השם אחד, 70 שנה איסורים. חזרת בתשובה, וואו, עשיתי חילול השם. עושה תשובה, מתבייש, מתחרט, כבר לא עושה יותר חילול השם. סובל, עושה וידועים כל יום בתפילות. אשמנו וכו' וכו' וכו'. אנחנו אומרים בתפילות, שררנו. אומרים בוידוי, שררנו. למה לא אומרים מרינו? הרי זה הולך ביחד בתורה, שורר ומורה. שורר ומורה. שוררים היינו, אומרים את זה הרבה בתפילות, אבל מרינו אין את זה בוידוי. למה מי שכבר נהיה מורה, אין לו תשובה, גמרנו. הוא מורה לעצמו היתר. הוא מחליט מה מותר, מה אסור. לא הרבנים, לא התורה, לא מעניין אותו, אתה מראה לו רמב"ם מפורש, עושה ממך צחוק. בין שורר ומורה. הבנתם רבותיי? לכן אין את זה בכלל בוידוי, זה לא יעזור. וידוי אומרים על מה שאפשר לתקן. פה אי אפשר לתקן, אמרנו. בן אדם עשה לו הרגל, עושה לעצמו מה שבא לו. אני אומר לכם, זה לא אני אומר, אני, אם, הלוואי שזה לא היה ככה, אבל זה כתוב מפורש בהלכות תשובה. לא על הכל, לא על חילול השם. לא על חילול השם. 50 ימי כיפור לא מוחק חילול השם אחד. 50. עשית חילול השם גיל 20, עכשיו אתה בן 70. 50 ימי כיפור בכית, צרחת, ישבת בתעניות, למדת תורה, לא ישנת בלילה, התפללת נץ. לא מחק לך חילול השם אחד. זה רק נמחק ביום המוות. זהו. זה נשאר בתיק של הבן אדם כמו עצם בגרון. אשת איש, אפשר למחוק בתשובה. רצחת 50 איש, אפשר למחוק בתשובה. גנבת מיליונים, החזרת, אפילו לא החזרת. ביקשת מחילה מהנושים ומחלו לך. לא החזרת. גנבת נגיד 50 אלף דולר, בסוף החזרת 1,000. לכל אחד נתת 50, 20, מחילה אין לי. אמרו יאללה, כפרת עוונות, מחול. מחול לך, כאילו לא היה כלום. חילול השם, אי אפשר למחוק את זה. לרמות בתור, להידחף לפני אנשים במעלית, לצעוק, לקלל, כל מיני דברים. הדיילת באה לך במטוס, זורקים מילים למלצרים במסעדות. תראה איך אנשים מתנהגים למלצרים, כאילו שהם עבדים. מלצרים עובדים למחייתם, עובדים קשה, זה לחץ. אמרתי לך זה, למה לא? למה זה לא מוכן? כמה זמן? זה, צעקות. עוד פעם אני אומר, אני לא בא עכשיו חלילה להטיף לכם מוסר כאילו שאני איזה מלאך. אני מדבר בכל רם לכולנו, וגם אני צריך בעזרת השם לחזור בתשובה. אני רק אומר, זה דברים שיוצאים עכשיו ככה מהלב, ובעזרת השם ייכנסו אל הלבבות. וזה, אני אומר לכם שזה יותר חשוב מהכל, כי זה כל הבעיות של הנימוסים, כולם חילול השם. כולם חילול השם. אין כזה דבר שאתה תצעק ברחוב ולא יהיה חילול השם. אין כזה דבר שתגנוב למישהו חנייה ולא יהיה חילול השם. אין כזה דבר שאת כל מה שאתה עושה, הכל דבר זה חילול השם. יותר גרוע מכל עבירה שבתורה. חילול השם זה מדור שביעי בגיהנום. מי שמת בלי תשובה, הוא נכנס במדור השביעי ואינו יוצא משם לעולם. ו-99.9 מהעבירות בחיים, כולם חילול השם. זה מדור שביעי בגיהנום, תחתית הארץ. יותר גדול מכל דבר שרק יש. בן אדם רצח לא נכנס במדור השביעי. רצח זה לא מדור שביעי. אשת איש זה לא מדור שביעי. אשת איש כזה מתונף. לקחת אישה נשואה, אמא לילדים עשתה מה? אשת איש? חמור, עונש מוות. לא מדור שביעי. חילול השם מדור שביעי. אם זה לא מסביר את הנקודה, מה יסביר? אני מסיים בעזרת השם. אנחנו הוצאנו פה ספר, ועכשיו זה במהדורה שנייה עם שאלות ותשובות בסוף. יש כאן את שחר היקר, הוא בא, שם דוכן. לא מומלץ, חובה, חובה. אני לא מתבייש להגיד. חובה לכל יהודי לקרוא את הספר הזה. בין בו בעל תשובה, בין בו דתי מלידה, בין בו חרדי, בין בו אברך, בין בו ראש ישיבה, בין בו גדול הדור. זה לא בגלל שזה ספר שלי. זה אוסף של מעל 20 שנה, של הקטעים הכי חזקים שהיו, שמשנים אנשים קשים, שעורף, שהיו קשים, אנשים ששנאו את הדת, אנשים שמרדו, אנשים שלא האמינו בכלום. הדברים שכתובים פה הפכו להם את כל החיים. אפילו האנשים ששומרים מתחזקים מזה.
זה יש כאן הרבה, חוץ מההוכחות, יש כאן הרבה מוסר והשקפה, הרבה השקפה, יש בעיות בהשקפה, אנשים לא יודעים מה זה השקפה יהודית, תורנית. חובה לכל מי שאתם מכירים, מכספי מעשר, ביציאה. כל מי שיש לו חברים, בני דודים, שכנים, הורים, ילדים, שעדיין אינם שומרי מצוות, חובה להביא להם את הספר הזה מתנה לראש השנה. לבוא, קניתי לך מתנה אוצר לראש השנה. לא, לא, זה לא בשבילי, עזוב. אני אשלם לך על הזמן שלך. תשב מהבוקר עד הלילה, תקרא, אני משלם לך על יום עבודה. שווה לך, אתה מציל אותו על בטוח. אתה רק צריך לדאוג שיקרא את זה. לא יודע מה תעשה, תעשה איתו הסכם, אתה תקרא את זה, אני אעשה את זה בשבילך. אתה תקרא את זה, אני אעשה ככה בשבילך. רוב המקרים הוא יתבייש, הוא לא ייקח לך כסף לקרוא את זה. אבל גם אם ייקח, שווה, עד רבה, לפום צער אגרה. כל המציל נפש אחת, כאילו הציל את העולם כולו, וזה כלי קטלני. קטלני, גויים קראו את זה באנגלית. גויים, ישר, תעזור לי להתגייר, אני אתחנן. יש אחד, פרופסור, הוא פרופסור ניגרי, מדבר צרפתית, שהוא מלמד באוניברסיטה באנגליה. הוא בא במטוס במיוחד לניו יורק, לדרשה שלי בברוקלין, יום שלישי בערב. בא במטוס, 10 שעות טיסה. נחת, לקח מונית, בא לדרשה, סיים את הדרשה, התחיל לפקוד כמו ילד, הצטלם איתי כמה תמונות, חזר לשדה תעופה, טס חזרה לאנגליה. אם זה עושה לגויים כזה טירוף לדעת, אנחנו עם נשמה יהודית על אחת כמה וכמה. כל החוכמה היא רק שנקרא, שנבין. תכניס את זה לבן אדם, הנה מתנה לחג, קום לקנות בקבוק יין, כל מיני דברים שקלים מן העולם, תביא לו את זה שזה יהיה לו בבית, הוא יקרא בזה אפילו קטעים, אפילו קטעים הוא יקרא. אתה לא תכיר את הבן אדם. רק הקטע על שבת פה, בן אדם שקורא אותו, הסיכוי שהוא יישאר מחלל שבת קלוש. אחד אמר לי, לא השארת לי ברירה. ככה במילים האלה, אתה תשמור שבת? אומר כן. מה קרה? קראתי את הספר, אני אגיד לך דוגרי, לא השארת לי ברירה. זו המילה, לא השארת לי ברירה, אחרי שראיתי, לא ידעתי את הדברים האלה. אם הייתי יודע, אז מה הייתי שומר? זה אני אומר לכם, לא, לא לקחת אחד וזה, אתמול בדרשה כל אחד לקח 4-5. תיקחו הרבה ותחלקו את זה לאנשים, לחברים, מתנות, אתם מצילים פה נשמות, זה לא צחוק. כל מצווה שהם יעשו בחיים, בא לכם לחשבון, לנצח, נצחים. אין השקעה יותר טובה מזה. אתה משלם כמה עשרות שקלים, אתה נותן את זה למשפחה, הבן קרה, האח קרה, האמא קרה, פתאום יש לך 2-3 שומרי שבת, הצלת נפשות, כל מצווה מהיום והלאה בא לך לחשבון, הילדים שלהם, הנכדים, הנינים, עד סוף כל הדורות, מאות מיליארדי מצוות ב-40-50 שקל. איפה יש כזה דבר? מבריאת העולם היה הזדמנות כזאת? תגידו לי אתם. אין כזה דבר. לפעמים בן אדם מקים באמריקה בית כנסת ב-20 או 40 מיליון דולר. 40 מיליון דולר. כל המצוות שהיה שם מאז ומעולם, הכל דרבנן. אפילו עוד זה, הכל בסדר, דרבנן. כמעט ואין שם שום מצוות דאורייתא שם. תפילות, עם בית כנסת, בלי בית כנסת, עוד היו מארגנים עניין ומתפללים. מה עשו בגלויות שלא היה? בסופו של דבר מצאו איך להתפלל. אבל להציל נשמה, אתה יודע מה זה? אתה יודע מה זה לקחת בן אדם שבסית רעך שבוי ולעבור, להפוך אותו לצדיק, יראה שמיים, יושב בישיבה, לומד תורה? היום, כל הבתי כנסת, אני אומר להם, עזוב עכשיו בית כנסת, תעשה תלמוד תורה, תעשה כולל, תעשה שיעורים, לפחות שיהיה צדקה לבניין. זה הרבה עושים באמת. יש מקומות, היו רק באים, שחרית מנחה ערבית ונועלים. העיקר שמו 20 מיליון דולר שם על החלונות ועל השטיחים. תעשה שיעורי תורה. זה הנחת רוח לקדוש ברוך הוא. המסיר אוזנו משמו התורה, גם תפילתו תועבה. תועבה, כמו מצעדי התועבה. מי שלא לומד תורה ולא בא לשיעורי תורה, גם תפילתו תועבה. פה ברוך השם, מקום של תורה, באים כל הזמן דרשנים, כל הזמן, הילולות, עניינים, שיעורים, מצוין, טוב מאוד. אבל אני אומר לכם, יש מקומות בעולם, שום דבר. נכנסים צ'יק צ'ק, תפילה מהירה, סוגר רגע בית הדלת, הולכים לעבודה. על זה נתנו 20 מיליון דולר? זה יכולים בכל בית באמריקה להתפלל. הבתים שם זה בגודל של בתי כנסת. מה הבעיה? תרד לבייסמנט, תפללו שם.
הבנתם אותי? יהי רצון בעזרת השם שנזכה להיכנס ולהיכתב ולחתן לחיים טובים ושלום, נעשה תשובה אמיתית, גם בן אדם לחברו, גם בן אדם למקום. תודה רבה כבוד הרב, בעזרת השם שמברך אתכם, גם מה שאתם צריכים פה לבניין, לצו הריסה, שהתורה תעלה מעלה מעלה, לא שתרד מטה מטה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא.